הקוגיטו, עם אברום בורג, מבית All In, הבית של הפודקאסטים. שלום, כאן אברום בורג, ברוכים השבים וברוכות הבאות לקוגיטו, אל ספריית הטקסטים של הישראלים. והיום עם דוקטור אסף מלאך, שלום אסף. שלום, שלום. אתה הרבה דברים, הקמת מכללה למדינאות בירושלים, היית יושב ראש ועדת המקצוע בלימודי האזרחות במשרד החינוך, אתה מלמד פילוסופיה פוליטית במרכז האקדמי שלם, עמית במכון, במכון הרטמן, עמית במכון לחקר, לישראל והאנושות בבית אור תורסטון של הרב ריסקין הנפלא. והתחומים שלך הם מרתקים אותי והם כנראה יזמינו עוד שיחות בנושאים של לאומיות ומדינת לאום, בפילוסופיה פוליטית, מחשבה פוליטית יהודית אם יש דבר כזה. אבל הפעם נלך לגזרה מאוד מאוד שרה, על טקסט שאני ביקשתי ולא אתה בחרת. אני מחפש את משמעות הטקסט הקצר והפואטי, יהודית ודמוקרטית. מה זה? אז ראשית תודה רבה על ההזמנה, זה באמת שיחה לא טבעית, השיחה הזאת בינינו לא מובנת מאליה. אני חושב שזה... לפחות שתהיה מובנת. אני מקווה שתהיה מובנת, אם לא מאליה, שתהיה מובנת. סך הכל זה גם אתגר בשבילי ברמה האינטלקטואלית או הוודאי הפוליטית לשבת איתך ככה אדם שהניח כמה מינוחים שאפשר לקרוא להם פרובוקטיביים או מרחיקי לכת בתוך השיח הישראלי מההזדהות העצמית כפוסט ציוני במקום אחד אחרי פעילות כל כך מרחיקת לכת בתוך המוסדות הממלכתיים ביותר שלנו ועד הניסוחים כמתייוון גאה או הניסוחים כמתנער מן הזהות היהודית לעת הזאת. אני בעצמי תוהה כשאני מנסה לעקוב אחרי המינוחים המאוד מרחיקי לכת האלה, עד כמה הם איזשהו מומנט תקשורתי במובן של איזושהי אמירה ציבורית ועד כמה מזדהות עמוקה ומלאה שלך עם העניין, אבל בכל מקרה כך או כך זה בוודאי הקריאה לישראלים לעשות דרכון זר, זאת אומרת איזשהו הילוך בתפר שבין הדברים, שבין הלאומיות הישראלית ממנה בוודאי באת ואנחנו עם הפרש שנים בינינו, אבל גדלנו באותו בית גידול ציוני דתי של נתיב מאיר כספינת הדגל של הציונות הדתית והאזור הזה של קטמון רחביה וכן הלאה. סליף מרכז. משהו כזה. כן. אז בוודאי אל מול המקום הזה זה קריאת תיגר מאוד רדיקלית שהיא מעניינת, כי לקרוא את אברמס כותב על הלאומיות זה עניין אחד, אבל לקרוא את השכן לשכונה ולסניף פתאום כותב על בריחוק נפשי כזה מהמקום הלאומי שאני מעריך שמסותרת בו איזושהי אהבה, אבל בסופו של דבר עם ריחוק מאוד עמוק, זה אתגר מסוג אחר. אז זה סוג המבוא שלי אל השיחה הזאת או אל המפגש. לא התכוננתי לסדרת מעלומות ימין ושמאל כזו, אז אני אגיד לך, כשהייתי קטן, מאוד כעסתי על ההורים שלי, על השם שנתנו לי. איזה מין שם זה אברהם? זה שם של סבאים. יש מצבה בדרזדן של סבא שלי, פה נטמן אברהם בורג. זה שם שקבור בגולה. אני צריך שם כמו אהוד, ברק, ארי בן כנען. גיא. כן, נמרות לפחות. איזה שם של טייס, הארץ ותקל. איזה מין שם זה? ושנים זה העסיק אותי, ועוד הכינוי שלי אצל החברים שלי אברום, שהוא הופך את השם הישן גם לגלותי. לימים כתבתי ספר פרשנות על פרשות שבוע. אני הייתי מזועזע ועוד איני מזועזע מהדפי פרשת השבוע בבתי הכנסת שאתה קורא, גם את הפשטנות שלהם וגם את בעיניי גזענות, אבל דברים איומים שנכתבים שם, אז תרד את מנוחתי. וכתבתי לילדים שלי כל שבוע דפי פרשת שבוע. עד יום חמישי בחצות הלילה הם קיבלו דף פרשת שבוע. לימים ליקטתי שניים מכל פרשה ופרסמתי ספר. ושהגעתי לפרשת לך לך, התעכבתי על הרגע הזה. הוא אומר לו, לך לך ממולדתך, מארצך ממולדתך, מבית אביך אל הבית אשר אראך. אני אומר לעצמי, הבן אדם, אברהם, הוא בגיל של ביידן ושימון פרס וטראמפ. זה לא גיל שאתה מתחיל קריירה, שאתה הולך, אתה מקים מוזיאון, אתה מקים מרכז אברהם, אבינו לחדשנות ותיאולוגיה, אתה עושה משהו, מה זה?
וככל שהעמקתי במחשבה על מה זה האברמיזם הזה, זה אומר שכאשר הקהל שלך הגיע לאיפה שאתה, תלך הלאה. תמפה לו, תסלול לו, תסרטט לו את התוואי הבא. וברגע הזה, מהרגע ההוא ואילך, אני אסיר תודה להוריי על שם הלך לך הזה. אז התנועה שלי היא תנועה אז טבעית. אז בוא נמשיך משם, כי זה פוגש אותנו ממש. בבקשה. הדמות האברהמית הזאת. אתה זוכר את השאלה, נכון? כן, הדמות כן. האברהמית הזאת ממש פוגשת אותנו בצירי העומק של השאלות שבהם אנחנו עסוקים. יהודית ודמוקרטית. שאנחנו מדברים על יהודית ודמוקרטית. בבקשה. זאת אומרת, אברהם הוא קורא התיגר העצום, האיקונוקלאסט, שובר הצלמים, בא מהתרבות הגדולה המפותחת המתקדמת של מסופוטמיה, של אור, בא מהמרכז הזה והולך אל הארץ הלא זרועה הזאת כנען, ואם כי היא לא מנותקת לחלוטין מן התרבויות הגדולות, עד רבה היא על הציר המרכזי שבין מסופוטמיה לבין מצרים. השער הפורה. של השער הפורה, אבל כידוע דרך האבות איננה דווקא מצויה בצירים המרכזיים של דרך הים מצד אחד, או של דרך המלך מצד שני שנמצאת על הערים של עבר הירדן, אלא דרך האבות שנמצאת על ציר 60 של היום, זאת אומרת במרכז השומרון ומרכז יהודה. עד אפולה. זה האזורים שלהם האבות נעים, באזורי ההר הפחות נגישים, הפחות מיושבים, ממקמים את התיישבותו של אברהם אבינו והאבות, ואחר כך את ההתיישבות של עם ישראל בתקופת בית ראשון, בדיוק על המקום שבו הם כל הזמן במגע, בקשר עין עם התרבויות הגדולות של התקופה מצד אחד, ומצד שני לא בלועים בתוכם וקוראים עליהם תיגר באיזשהו אופן. ומכאן אל הנושא שלנו בצורה יותר פרטנית. הרי מה שקורה לאברהם, שמצד אחד יש פה קריאת תיגר מאוד מאוד עמוקה, תיאולוגית, ריטואלית, מוסרית, פוליטית, כלכלית, על כל סדרי החיים של התרבות האלילית, שהיא האנושות כולה בעצם בזמן ההוא. וזה באמת, לא רוצה להאריך בזה יותר מדי, אבל כאילו זה אל מול הניסיונות של חוקרים שונים לומר, להסביר בצורה היסטורית את מוצאה של האמונה באל אחד וכיוצא באלה, שיש בה היגיון בצורות כאלה ואחרות להסביר איך זה השתלשל. בסופו של דבר, התוצר, זה לא יכול לחפות על התוצר של קריאת התיגר הגורפת, התיאולוגית, המוסרית, הכלכלית, הפוליטית של המקרא על התרבויות שסביבו. ובין השאר קריאת התיגר הזאת היא ברמה המוסרית וערכי כבוד האדם, החירות, שוויון, היחס לכל אדם באשר הוא אדם, בריאת האדם בצלם אלוהים, כל הדברים האלה אחוזים בתוך המהפכה האברהמית וקשורים קשר הדוק למהפכה התיאולוגית שהוא מחולל, מאמונה אלילית בריבוי אלים שאין זיקה דוקה ביניהם לבין מוסר, לבין אל מוסרי. זאת אומרת, המהפכה של המונותאיזם המוסרי. זה אירוע מסוג אחד. אבל האירוע הזה, אנחנו לא היינו מצפים באופן טבעי כל כך, שהוא יבוא עם אותה התגדרות לאומית פרטיקולרית, שהיא חלק אולי לא צפוי במהפכה האברהמית. זאת אומרת, הלך לך הזה היה מותאם אולי יותר לזה, שהוא ילך לכנען ויקים שם איזשהו קומונה אוניברסלית, שכל הרוץ חפץ ומצטרף לאמונה הזאת יבוא ויטול, ובסופו של דבר זה לא מה שהמקרא מכוון אותנו אל המהפכה האברהמית. ואני רק רוצה לומר, אני רק רוצה לסיים את המשפט ואומר, ואני לא אומר את זה כדי לומר, אז הנה, תראו לכם, הלאומיות זה הפתרון לכל בעיותינו. אני נמצא בתוך המתח הזה, אני חושב שהעולם בתוך המתח הזה, אני רק חושב שהוא גם מגולם באברהם בצורה יפה. אתה אומר משהו, זאת אומרת, עוד לא הגענו לתשובה, אבל אתה אומר במחלוקת הגדולה על הולדת הלאומיות, האם הלאומיות נטועה בימי קדם והתפתחה עד המבאים המודרניים שלה, או שזה דבר מודרני לחלוטין, שהוא גט קריטות מהמסורת של ימי קדם, אתה במסורת של, לצורך העניין, של ג'ון לוק וחלק מהפילוסופים הבריטים, שלקחו דווקא את הסיפור המקראי ומתחו אותו עד תורת המדינה המודרנית. זה בעצם הארגומנט שאתה אומר, ובהקשר הזה, כאשר פלוני אומר מדינה יהודית דמוקרטית, אצלך זה נעוץ כמעט ברגע ההתהוות הראשון. זה אם אני מתמצת את התשובה שלך. ועכשיו אני אומר, אוקיי, ישראל היום מוגדרת, וזה כמעט הייתי אומר רגיל בפי העם.
מדינה יהודית דמוקרטית, אף אחד לא חושב על זה לעומק. מין רמי לוי כזה, יש מבצע, שניים במחיר אחד, יאללה, גם יהודית וגם דמוקרטית. אבל מה זה? איפה? בוא נתחיל אחרת. אם אתה רוצה גלידת שוקו וניל, אתה יכול לקבל או רק שוקו, או רק וניל, או שוקו וניל. אז בוא נגדיר מדינה שהיא רק דמוקרטית, אחרי כן מדינה שהיא רק יהודית, ואז נראה איך השוקו וניל נראה. בוא נתחיל, מה זה מדינה שהיא רק דמוקרטית? מדינה דמוקרטית בלבד זה לא מודל שהוא באמת קיים, זה באמת יותר טיפוס אידיאלי מאשר איזשהו ציור של מדינות ממשיות, כי השאלה איפה ואיך מוגדרת הלאומיות, אבל מדינת האמנה החברתית, מדינת החוזה, בעצם לא מתקיימת באמת בשום מקום. הפטריוטיות האמריקאית, אז היא נסובה סביב החוקה וסביב השפה וסביב ההיסטוריה של האבות המייסדים. אז שם היא נעוצה, אבל היא מאוד חזקה, ובלעדיה, ארצות הברית לא הייתה הופכת לאימפריה בלעדיה. זה אי אפשר לתאר את זה, ככה קורה. ההתפשטות מערבה, ההתפשטות האימפריאלית של ארצות הברית אל תוך האוקיינוס השקט, המלחמות בספרד, המלחמות במקסיקו, כל האירוע הזה שקורה לאורך המאה ה-19 של התפשטות של ארצות הברית והפיכתה לאימפריה, לא יכולים לקרות בלי תודעת השליחות המאוד עמוקה, תחושת הייחודיות, מה שמכונה הייעוד הגלוי האמריקאי, תחושת הייעוד הגלוי האמריקאי, שהם בטוחים שהם בעצם מקימים את ציון החדשה, את ירושלים עלי אדמות. זה היה יותר הבריטים של ציון החדשה, של ירושלים על גבעות בריטניה, של ג'ון בלייק ואחרים. לא רק, אני כתבתי על זה פרק שלם בספרי, ויש בו גם חלק על הסיפור האמריקאי שהוא מאוד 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 מובהק, ההזדהות שלהם, יש 1,000 מקומות בארצות הברית עם שמות מקראיים. אקרון. 1,000 מקומות יישוב, בית לב ושיילו. בסדר, אבל יש 1,000 מקראיים, זה חתיכת דבר, זה חתיכת חלק מהזהות האמריקאית. אבל אני רק אומר את זה במובן הזה, אני חוזר לזה שכשאנחנו אומרים, אין מדינה שאין לה סיפור. והסיפור, הנרטיב, הוא מכונן את הסולידריות, את הפטריוטיות, זה נמצא שם. אז גם מדינה דמוקרטית יש לה סיפור. אבל אנחנו יכולים, כן, נרטיב זה דבר שאנשים צריכים אותו כדי לפעמים לקום בבוקר או ללכת למלחמה או לשלם מיסים. אבל אתה יכול להגיד שיש קבוצת מדינות שארצות הברית היא דומה לזה, צרפת ללא ספק, שהאזרחות, אגב החוקה, אגב משהו אחר, היא בעצם מארגנת את המכנה המשותף, והמדינה נועדה לשרת את בעלי העניין שלה למור האזרחים. נכון? שזה נגיד מדינה דמוקרטית הכי רחוקה שאני יכול לקחת אותה. כן, תראה, אני ניתחתי ברגיל לנתח בכמה דגמים של מהי מדינה. יש דגם שבו האתוס הוא שבסופו של דבר האתוס של האדם שעומד מאחוריו זה האינדיבידואל, האוטונומי, שאותו המדינה באה לייצג ולאשר. אין במדינה אלא סך כל אזרחיה. כן, אבל הדגם הזה הוא לא דגם ריאלי, הוא דגם תיאורטי. זה נכון שאצל פילוסופים מסוימים הוא קיים, הוא רצוי, טוב שנחתור לקראתו. אז אם במובן הזה זה מדינה דמוקרטית, אז זה בעצם מפנה את מבטנו מהמדינות הריאליות אל עבר דגמים תיאורטיים, כי הדגם הזה של האדם שאני יכול לחשוב עליו פילוסופית, ולא רק פילוסופית, אני חושב שמאוד חשוב לי שכשאני בא לבית משפט להתלונן על השכן שלי שפלש לי לחצר, בית המשפט לא יגיד לי, תשמע, כולנו עם ישראל, עזוב אותך מקטנות, אני מצפה שהוא ידאג לזכויות הקניין שלי. אז גם אצלי זה רכיב משמעותי של הדאגה שלי לזכויות כאינדיבידואל, ובכל חברה מתוקנת. אני לא דוחה את הדגם הזה, אני רק אומר שלראות בו את חזות הכל ולהציב כאילו יש מדינה דמוקרטית שבה היא, כל דאגתה תהיה רק כמדינת שירות של אינדיבידואלים, זה לא דבר סביר. אל תלך למקום הכי רחוק, האוטופי או הדיסטופי, תגיד זה הכיוון, ואני לא כל כך אכפת לי הגודל של החץ, אכפת לי הכיוון שלו. הכיוון שלו הוא לכיוון אזרחי. חלק ילכו 100 מטר, חלק ילכו 100 קילומטר, אבל הכיוון הוא יותר ברור. אתה יכול להגיד, אוסטרליה היא כזאת, ואנגליה היא פחות כזאת, צרפת היא כזו, וגרמניה היא פחות כזו, אבל הכיוון שלהם ברור לי. כן. עכשיו אני אשאל בצד השני, מהי מדינה שהיא רק מדינה יהודית? כי הרי אלה קולות שנשמעים בקרבנו. כמעט אתה לא שומע קולות של מדינה רק דמוקרטית, אבל אתה שומע הרבה קולות של מדינה שהיא רק יהודית. מהי משמע? אני לא יודע עד כמה נשמעים הקולות האלה, ואיפה הם נשמעים. עכשיו אני אומר,
אצל החרדים זה לא נשמע הקריאה של רק למדינה יהודית ולא דמוקרטית. לא בגלל שהם אוהבים את הדמוקרטיה, אלא בגלל שאין להם אמפתיה מיוחדת למדינה. ולכן המדינה מבחינתם היא לא המדינה האידיאלית. זאת לא מדינת המשיח. היא גם לא תהיה מדינת המשיח. ברגע שהיא תהיה מדינת המשיח, או המדינה של התיקון הגדול והגאולה הגדולה, היא כבר לא תהיה, זה יפריך את התזה שלהם, שזה לא אמור לצמוח מכאן. ולכן ההתנהלות שלהם בתוך הפוליטיקה, שזאת מדינה שצריך להתנהל איתה, כמו מדינה שלנו בגלות, כאילו אנחנו עדיין בגלות, ולא עושים מזה את המיטב לקהילה שלנו. אז לכן הם רוצים מדינה דמוקרטית, במובן הצר, לא במובן של מה שמכונה בשמאל הישראלי דמוקרטיה מהותית. זה לא נמצא דמוקרטיה ליברלית. אז וגם לא חשוב להם שהדמוקרטיה הזאת תהיה ליברלית, חשוב להם שתהיה דמוקרטיה רובנית, שהם יצליחו להוציא ממנה את המיטב. אגב, בסוגריים אני אגיד, אני מסכים איתך שהם יותר עדיין מרוחקים, עוד דור וחצי זה לא יהיה. יש עדיין את האנרגיה של האנטי-ציונות של המאה ה-20, הדור הבא כבר לא יהיה כזה. לגבי הציונות הדתית... הציבור החרדי. כן, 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 אז זה לגבי הציבור החרדי. לגבי הציונות הדתית, פה באמת יש פיצול, והוא באמת מעורר גם בי חרדה. זאת אומרת, המגמה החרדלית מדאיגה אותי מאוד במקום שבו היא מזהה מקור סמכות אפיסטמולוגי עמוק אחד שאליו ראוי להתייחס, ובזה היא שונה מהציונות הדתית הקלאסית. בציונות הדתית הקלאסית... דבר בלשון בני אדם. הציונות הדתית החרדלית אומרת בסופו של דבר... רק תורה. בתורה יש את הפתרון להכל. במובן, זה המרכיב. שוב, יש... שהוא מאוד חרדי. נכון. זה המרכיב החרדי... זה מה שהופך את החלק הזה בציונות הדתית לחרדלות. זאת אומרת, לחרדיות לאומית. זאת אומרת, הטענה שבעצם אנחנו, הציונים הדתיים, נבדלים מהחרדים רק בכך שאנחנו מקבלים את המדינה. אבל מבחינה קונספטואלית, מקור הסמכות שלנו הוא רק התורה. אנחנו גם את המדינה מקבלים רק בגלל שאנחנו חושבים שזה הפרשנות הנכונה של התורה. זאת העמדה החרדלית שאותה אני לא מקבל. ומה הייתה העמדה הציונית הקלאסית? אני חושב שהעמדה הציונית דתית. העמדה הציונית הקלאסית, ועדיין חלקים ניכרים, ולדעתי רוב הציונות הדתית נמצאת שם, היא עמדה שבעצם מתייחסת לשני מקורות סמכות בעת ובעונה אחת. מצד אחד, אל התורה, אל המסורת, אל עולם הירושה העשיר שקיבלנו מאבותינו, ומצד שני, מתייחסים אל התנועה המודרנית. עם ההיבטים של תנאי הקיום שלה, ועם ההיבטים הרעיוניים שלה, כמקורות סמכות אמיתיים שצריך להתחשב בהם. בין אם זה ספיגה כזאת ואחרת של הליברליזם המודרני, ובין אם זה קבלה של תנאי קיום כמו חברה מעורבת, כמו התנהלות בתוך חברה דמוקרטית וכיוצא באלה. תראה, בוא נשאר קצת בבלטה הזאת ונחפור במעט, אוקיי? על הסמל של בני עקיבא של ילדותנו היה כתוב תורה ועבודה, והתורה הייתה באמת אותה תורה מדוברת, והעבודה לא הייתה עבודת הקורבנות, אלא העבודה הייתה אנחנו חורשים את השדות, כמו העבודה הסוציאליסטית של הציונים. זאת הייתה המשמעות. איזושהי השתקפות לתורה עם דרך ארץ של הדור הציוני הקודם וכולי. אבל היום חלו בזה מטמורפוזות. כשעומד יעקב נאמן המנוח, שלא היה חרדלי, הוא ודאי ענה למרבית הפרמטרים שאתה סרטט את הכאן של ציוני דתי קלאסי, ואומר, היעד בסוף הוא מדינת הלכה. ודוריו מאוחר יותר אומר, בצלאל סמוטריץ', דבר מאוד דומה, למרות שנקודת המוצא שלו היא הרבה יותר חרדלית. למה הם מתכוונים? זאת אומרת, נגיד, ואנחנו מאמינים להם, אנחנו לא עכשיו בשיחה הזאת, אנחנו לא בציניות הפוליטית, אנחנו אומרים, כן, יש כאן תוכן, יש כאן משהו מהותי, מה הם אומרים? מה הם מסרטטים? מה הם רוצים? תראה, אני לא, כמובן, אני רוצה להתייחס לתופעה בכללותה ולא ספציפית ליעקב נאמן, בסדר, או, למור, או בסדר. זיכרונו לברכה, כן, או לסמוטריץ', כי אנחנו, אני לא פרשן נכון, שלהם. נכון, אבל הם הדים לקולות כן, כן. שאנחנו שומעים ברחוב. אנחנו מדברים, מדברים על איזה רעיון, כן. אל הרעיון, זה, החלום זה הזה נכון של מדינת... זה נכון ההבחנה שלך. כן. החלום הזה על מדינת הלכה, בסדר? החלום כן. הזה הוא חלום שבעצם רוב האנשים הדתיים לא עד הסוף יורדים לפשרו.
רוב האנשים פשוט לא יורדים לפשרות. זאת אומרת, יש משהו בתוך הארגז הכלים התרבותי שלהם, שבו אנחנו חולמים על המדינה המתוקנת, על המשיח, על זה שכל עם ישראל יחזור בתשובה, על זה שכל העולם יחזור בתשובה. כן, זה חלק מהשיח הדתי. ומי שמתפלל בבית הכנסת ואומר בסופה של כל תפילה שאנחנו מקווים לתקן עולם במלכות שדי וכל בני בשר יקראו בשמך וכל העולם יחזור לעבוד את השם ביחד, אז זה חלק מהחלום ומהחלום התרבותי, מהשיחה התרבותית הזאת. עכשיו, לא כל אדם שהוא מתפלל בבית הכנסת יש לו איזשהו חלום מאוד מפורט לגבי המשמעות של זה, מה המשמעות של זה. אבל אני חושב שהאופן שבו אני יכול להזדהות עם הרעיון הזה, הוא רק באופן כזה שבו ההלכה תחזור לחיות בצורה חיה ומתכתבת עם רעיונות בני הזמן, כפי שהיה בתקופה שהיה סנהדרין לעם ישראל, וכפי שהוגים מודרניים מהציונות הדתית, או שחיו בתוך המתח הזה, כמו הרב קוק למשל, שהוא חלם על זה, כשהוא הקים את הרבנות הראשית לישראל בשנות ה-20, בתחילת שנות ה-20 של המאה הקודמת, כשהוא הקים את הרבנות הראשית, הוא חולם שהיא תהפוך להיות הסנהדרין, והיא תדרוש מחדש דרשות בתורה כמו שעשו התנאים לפני 2000 שנה, על מנת שיוכלו לחדש את... לא כל כך הצליח לו הפרויקט עם הרבנות הראשית. לא, לחלוטין לא הצליח. לחלוטין החלק הזה קשל, והוא חלק מהדיסוננס העמוק שנוצר היום לתלמידיו. זאת אומרת, בעצם עכשיו אתה יכול לעשות אחד משני דברים, כיוון שהפתרון שלו למתח הזה שהוא חי אותו, איך יהיו קורבנות בתוך עולם מודרני, מה יהיה היחס לדמוקרטיה אל מול המלוכה שמתוארת במקרא. כל השאלות האלה שמאוד הטרידו את הרב קוק, והוא לדעתו, כמו שאנחנו רואים מתוך הכתבים שלו, החלום שלו היה שברגע שתקום מחדש הסנהדרין ויקום מחדש אותו רפרטואר של חכמים שמבינים ב-70 לשון, שזה התנאים שחזל רוצים מהסנהדרין, ובעצם יהיה להם את אותה פתיחות, את אותו רוחב דעת שיאפשר התחדשות של התורה על פי החיים המודרניים ועל פי מה שבעיניו של הרב קוק היה גילוי דבר השם, גילוי דבר האל בצורה מעודכנת לימינו. כל זה לא קרה, המסלול הזה לא קרה, הרבנות היא בסך הכל איזשהו ממסד דתי, קבעו לגחמות פוליטיות כאלה ואחרות. בהינתן זה, עכשיו שואל את עצמו הציוני הדתי, אז מה אני עושה עכשיו? או שאני מחזיק את המתח של הרב קוק, וממשיך לקרוא תיגר על מצבה הנוכחי של הדת, ממשיך לקרוא תיגר על מצבה הנוכחי של הדת, ואומר, כרגע היא לא עד הסוף מבושלת, אז היא לא יכולה להיות עדיין מדינת הלכה, רק אחרי שאולי נעשה לה כל מיני עדכונים ושינויים נצרכים. למדינה או להלכה, נעשה לה, זה למי? נעשה להלכה, ואם אלה נוכל, היא תוכל להיות מעודכנת למדינה. כן. או שהוא אומר את זה, או שהוא מוותר על המתח, שזה מה שעושה הכיוון החרדלי, מוותר על המתח, ואומר, אני לא צריך להחזיק יותר את המתח הזה שבין המדע לתורה, שבין החיים המודרניים לתורה, אני לא צריך. אני הופך את מה שלקחתי מהרב קוק זה את היחס למדינה, להגיד הלל ביום העצמאות ולשמוח במדינה. אבל המדינה, כמו החיים הפרטיים שלי, הולכים להיות רק על ציר אחד, לא על מתח בין תורה ומסורת למודרנה וחיים מודרניים, אלא רק תורה. וזה שומע, דגל אחד, חד נס. אני שומע בקול שלך אהבה למתח. כלומר, אתה רוצה להיות באזור המתח. אתה אסף. אני מצוי באזור המתח. אני לא יכול להגיד שאני, אני לא יכול להגיד שאהבה זה מה שאני, זה היחס שלי זה. אני פשוט מצוי שם. אני מצוי בו. אתה פורה בו. כן, לא תמיד זה כיף לי. אני לא, חיים לא כיפים תמיד. ואתה אומר שכאשר אני שומע, או פלוני שומע, קולות שבוקעים ואומרים, מדינת הלכה, יכול להיות שיהיו לזה שתי פרשנויות. פרשנות אחת, פרישה מכל אחריות למה שאיננו בדלת אמותיה של תורה, ויכול מאוד להיות שזה מצריך תיקונים בסדרי גודל גם מהמבנה המדינתי וגם מהמבנה הדתי, כדי שהם יוכלו לחיות בכפיפה. כך או כך, המצב הנוכחי רחוק משלמות. זה מה שאני שומע ממך. כן. אבל כל זה אמרתי רק כפרשנות למי שבעיניו מדינה חצי יהודית. חצי פרשנות, חצי מעורבות. מעורבות נפשית, אבל זה, אני לא אומר שאני חותר למדינת הלכה, בסדר? זה לא דגל פוליטי שאני מרים אותו בכלל, בסדר? אז עכשיו אני... בוא, אמרתי שאנחנו עומדים על בלטה, אני עוד בתשובה הקודמת שלך שמאוד מעסיקה אותי.
יש יהודית ודמוקרטית, ואתה הזכרת את סוגיית הסמכות. אז בוא רגע נדבר על סמכות. מה זה אומר? מדינה, חברה, ארגון, חבר אנשים, יש מקור סמכות. אצל אחד זה הרב, אצל השני זאת ההסכמה החברתית, אצל השלישי זאת האמנה, משפט, לא יודע מה כרגע. מה מקור הסמכות של דמוקרטיה? אתה ואני. חברנו יחד, קמנו, יש לנו רצון משותף. אני מתפלא שאתה אומר את זה, כי אתה בדמוקרטיה הישנה. שנייה. הדמוקרטיה העדכנית של השמאל היא דמוקרטיה של זכויות אדם, היא בכלל לא דמוקרטיה של ריבונות העם. כתבתי לך הבוקר בוואטסאפ שבישראל לא היה ואין ולא היה מעולם שמאל. יש פה 50 גוונים של לאומיות. וזה דיון דומה, אבל על העיסוקים האחרים שלך. אני באמת לא חושב שמעולם היה כאן שמאל, בגלל סיבות אחרות. אבל השמאל הוא גם לא דמוקרטי בשורשיו. השמאל, אתה מדבר על הליברליזם. כשתראיין אותי, יהיה לי מה להשיב על זה. עכשיו תורי רק רגע, אוקיי? כי אמרתי לך, אני לא מתפלמס. אנחנו משוחחים ואני סקרן מאוד. אז מקור הסמכות הדמוקרטי הישן הוא האדם, הוא האזרח. ישראל הפקידה את הפרשנות ליהודית בנוסחה יהודית דמוקרטית בידיים של יחידים ומוסדות שהאדם איננו מקור הסמכות שלהם. אתה שואל את הרב הראשי, אתה שואל חלק מהשרים הממונים על הרבנים הראשיים, הם הולכים למקור הסמכות הרבה יותר תורני, תורתי, דבר האל וכולי. ואז אני שואל, השוקו וניל הזה, יהודית ודמוקרטית, יכולה להתקיים מדינה שיש לה שני מקורות סמכות כל כך מתנגשים, דמוקרטי, תיאוקרטי? אני חושב שחטאנו בשיחה שלנו עד עכשיו, בזה שכל כך התמקדנו בפרשנות של יהודית, בפרשנות החרדית דתית שלה. הרי הפרשנות הזאת היא לא הפרשנות שהולידה את הנוסחה הזאת ואת השוקו וניל המדובר. זיהוי של המדינה כמדינת לאום יהודית, כפרויקט של העם היהודי השב לארצו, זה פרויקט של הציונות החילונית, שאליו הצטרפו, השתתפו, נספחו, נלוו הפרשנויות הדתיות. אבל בראש ובראשונה מדובר, הנוסחה הזאת של היהודית דמוקרטית, היא הנוסחה הלאומית של הציונות החילונית, יחד עם הציונות הדתית באיזשהו אופן, אבל מי שהובילה את הקטר היה הציונות החילונית, מבחינתה, המדינה היהודית פירושה מתן מקום להיסטוריה, לשפה, לתרבות היהודית בתוך המרחב המדינתי כגורם שאיננו סותר את השוויון לכל אזרח כפרט, אבל ברמה התרבותית נותן מקום בין בהסמלה דגל סמל המנון, בין בחוקי שבות כדאגה לדמוגרפיה בחוץ ופנים שלה, בין ברמת הביטחון והבנה האסטרטגית ובין בטיפוח התרבות. בכל ההיבטים האלה המדינה היהודית פירושה הזדהות של המדינה עם הסיפור היהודי הארוך והמתמשך. זה בראש ובראשונה משמעות המכוננת, המייסדת, המעצבת של המונח הזה יהודית ודמוקרטית. יש לא מובנים אחרים בתוך העולם החרדי והדתי שעליהם רגע, דיברנו. התיקון שלך חלקו אני מקבל אותו במובן הבא. אני חושב שמכל שבטי ריבלין, מכל ארבעת השבטים של הנשיא ריבלין, רק השבט החילוני באמת צריך להגדיר את ישראל כמדינה יהודית. החרדים וחלק לא מבוטל של הציונים הדתיים, אם חלילה יקרה פה חורבן מסוג זה או אחר, כמו שאמר היינריך היינה, יש להם מולדת מטלטלת בדמות הספר, הטלית, התפילין, הזיכרון והריטואל, ויאללה, נלך למקום אחר, נעשה כלי גולה, עד עת אחרת, עד עת מאושרה אחרת. הערבים, השבט השלישי, ודאי לא מעניין אותו מדינה יהודית. מי צריך מדינה יהודית? מי שיכול למצוא את הגדרתו כחלק מהקולקטיב היהודי, רק כאן ובכל מקום אחר ילך לאיבוד. מי אלה אלה? אלה החילונים. אבל כאן נכנס לתוך המקום הזה, נכנסת חולשה שהזמינה פלישה. אני מחוייך תמיד שאני שומע מדינה יהודית, אני תמיד מביא את האנלוגיה, אני רואה סטיקרים בירושלים, מונית שומרת שבת. אני אומר, מה היא עושה? היא הלכה למקווה, היא הפרישה חלה, היא בדקה את העירוב, מה היא עשתה כדי לשמור שבת? המונית לא שומרת שבת.
מונית שבעליה הם שומרי שבת. אז הייתי אומר, אם היית אומר זאת מדינת היהודים, היה לי יותר קל. זאת אומרת, מדינה יהודית, זאת אומרת שיש לה איזה מהות פנימית כמעט מהותית. עכשיו, למי ביקשנו שיפרש את זה? לכל מי שאיננו כמונו. הרב הראשי, הרבנות הראשית, הרבנים, גדולי הדור, המפלגות הדתיות, ואלה שצריכים יותר מכל את המדינה היהודית, למור הציבור החילוני שצריך את הגדרתו כרצף תרבותי מתמשך, יפקיד את זה בידיים של היריבה ואידיאולוגים. אתה מדבר על היבטים מסוימים של דת ומדינה, שלגבי זה אני יכול להסכים איתך, לגבי בעיקר, שאני אומר, זה חורה לי, בתור מי שמסתכל על מה שקורה ברבנות הראשית, רואה אותה נמסרת יותר ויותר בידי החרדים, ובידי קבוצות חרדליות, שבמדיניות שלהם מזדהות עם, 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 עם ממדים רבים בהתנהלות של דת ומדינה, עם הציבור החרדי. אז במובן הזה אני יכול להסכים עם מה שאתה אומר. אבל אני חושב שצריך להפוך פה קצת את השאלה לגבי השאלה הזאת של הסיפור היהודי, ולהבין למה, או לפחות כמו שזה נראה בעיניי, להבין למה הסיפור התרבותי-לאומי הזה איננו סרח עודף שצריך להתנצל כדי להסביר למה הוא איננו סותר את הממדים הדמוקרטיים, ולהבין למה הוא מכפיל עוצמה אדיר של החברה הישראלית כפי שהיא היום, ונותן מענה למצוקות מאוד מאוד עמוקות של החברה המערבית, האירופית בגרסה אחת, האמריקאית בגרסה אחרת. להתייחס אל הסיפור היהודי כאל משהו שמצוי במתח וכסוג של בעיה אל מול הדמוקרטיה, זה מיצוב מסוים של הבעיה, מסגור מסוים של הבעיה, אבל חלק מאוד חשוב בתמונה של המציאות שאנחנו רואים מול העיניים הוא בדיוק הכיוון ההפוך. זאת אומרת, מי שבעצם מחק את הנרטיב ומנסה להתייחס אל המדינה רק אל מדינת שירות בשירות הפרטים, והוציא את הסיפור הקולקטיבי, כמו שנעשה בצורות מסוימות בצרפת, בצורות אחרות אצל אזורים, מה שמכונה היום שמאל או ליברלי בפוליטיקה, בעצם הותיר את המדינה כחשופה מאוד להרבה קשיים ופגיעות, שהרי הדמוקרטיה המודרנית היא אירוע של 100 שנה, צריך להבין את זה. הוא אירוע של 100 שנה. הדמוקרטיה קיימת במערב 100 שנה. היוצא מן הכלל האמריקאי, הוא יוצא מן הכלל היחיד, וגם הוא, עד מלחמת האזרחים, רק 50% מהגברים הלבנים, בני החורין, הצביעו. מי שלא היה לו השכלה, או לא ידע, או לא היה לו ממון, לא יכל להצביע. אז אפילו בדמוקרטיה האמריקאית, עד מלחמת האזרחים, עד שנות ה-60 של המאה ה-19, לא היה 100% הצבעה לגברים הלבנים בני החורין, אלא רק 50%. אבל בוודאי כשאנחנו מדברים על כל המערב, כל המערב הפך לדמוקרטי רק במפני המאות, סביב מלחמת העולם הראשונה. הדמוקרטיה המודרנית היא אירוע של 100 שנים. כן, אבל השורשים, והמשמעות של זה, השורשים העמוקים, תמתח אותם במקום אחד עד המגנה קארטה, תמתח אותם עד אמצע המאה ה-17. במאה הביניים יש דמוקרטיה? במאה ה-17 יש דמוקרטיות? התהליכים הראשונים של אזרחים מתחילים את המעורבות. ליברליזם, לא דמוקרטיה. ליברליזם, חופש דעות, חופש דת, חופש הפגנה, חופש מחאה וכן הלאה. כל מה שאני טוען זאת אבולוציה ארוכה יותר מאשר 100 שנה, שמאה השנה האחרונות פרמלו את זה גם בתוך מסגרות של מדינות. אז אבל אני, מעורבות אזרחים. אני מחדד שוב את זה. הליברליזם הוא מוטמע בתוך המוסדות של המערב כבר 300 שנה באותה הדרגה שאתה מדבר עליה. הליברליזם. אבל וולטר לעג לרעיון הדמוקרטי עם היותו ליברל גדול, ואותו דבר הם פרידריך הגדול בסוף המאה ה-18 ווולטר שהיה פילוסוף החצר שלו, שניהם גם יחד לעגו לדמוקרטיה, והם רצו אבסולוטיזם נאור. הם לא חשבו שהרעיון הדמוקרטי הוא רעיון טוב, וזה מה שבעצם שולט גם במערב מבחינה פוליטית עד סוף המאה ה-19. רק במפני המאות המערב מתחיל להיות דמוקרטי במוסדות. ולכן למה חשוב לי כל כך להדגיש את זה? כדי להבין שהאירוע שאנחנו רואים עכשיו באירופה של החולשות הגדולות של הדמוקרטיה המודרנית וההתמודדות שלה עם קבוצות לחץ, עם זהות מאוד מגובשת שמערערות
על הזהות והנרטיב של מדינות הלאום האירופיות, האירוע הזה, זה בדיוק הדברים שמהם חששו הקלסיקאים שהתנגדו לדמוקרטיה. גם אפלטון וגם אריסטו וגם פוליביוס שדיברו על משטרים מעורבים, כולם לא אהבו את הדמוקרטיות בדיוק מהסיבות האלה, שהן מפוררות את הלכידות, הן מפוררות את הפטריוטיות, את מפוררות הסולידריות, וכיוצא באלה בעיות. וזה הבעיות שאנחנו רואים היום במערב. ולכן ההשלמה של קיומו של רעיון לאומי היא השלמה חיונית, וצריך להבין למה היא חלק ממכפילי העוצמה של מדינת ישראל וההישגים שלה. עכשיו, האם זה אומר שאין בעיות? יש בעיות. האם אני לא חרד מהמקומות שבהם ישראל הופכת להיות שוביניסטית מדי בגלל היותה כל כך מחוברת לסיפור הלאומי ועיוורת לבעיות שכרוכות בסיפור הזה? אני כן חרד. אבל למסגר את כל העניין, כאילו, מה אנחנו מוכנים לתת ליהודית אל מול הדמוקרטית, זה חוסר הבנה שהדמוקרטיה המודרנית עצמה כלואה באיזה בעיה שהלאומיות מהווה לפתרון. נלך עם זה. כלומר, אני אדם לא לאומי, ואני מבין את זה שמרבית האנשים צריכים את הבילונגינג של הקבוצה. אני מבין, ולא, אפילו לא מתווכח, אבל אני בג'ון לנון, אימג'ן, אין גבולות, אין זה, זאת המחשבה שלי. אולי בגלל שזה אב המון גויים, אני לא יודע למה. אבל נשאר באזור חיוג שלך, שהקולקטיב הלאומי מעצים את הפעולה הדמוקרטית, או מייצר לכידות שהדמוקרטיה תתפורר בלעדיו. שזה בערך מה שאתה אומר. ואני רוצה לשים את מקרה המבחן היהודית ודמוקרטית. בואו נתאר סרטוט ראשון. הדמוגרפיה תעבוד, השכנוע הפנימי יעבוד, הרצון להשתייך יעבוד, ויהיה פה רוב דתי ומיעוט חילוני, בתוך הקבוצה היהודית עדיין, עוד לא הגענו לקבוצה הלא יהודית. בהכירך את המכניזמוס הפנימי של היהודית, כי היהודית השתנתה מ-48 ל-2023, פעם היא הייתה תרבותית והיום היא הרבה יותר דתית. המילה יהודית או המטען שזה נושא, עדיין יכולה להישמר כאן דמוקרטיה, או שהדתיים צריכים את החילונים כדי לשמור להם על הדמוקרטיה? כמו שהחילונים צריכים את הדתיים לשמור להם על הזהות, הדתיים צריכים את החילונים כדי לשמר להם את הדמוקרטיה. טוב, זאת שאלה מאוד מעניינת, אין לי עליה תשובה כנביא או כחוזה, אבל אני יכול להגיד שאני נאבק על זה. זאת אומרת, במסגרת העבודה שלי, או המעמד שלי הוא לייצר את הקשב בתוך החברה הדתית, לקולות בתוך המסורת, שבעצם מאפשרות את הקבלה של מרכיבים בתוך החברה הדמוקרטית כחלק מהאידיאל הדתי או התורני עצמו. זה לגמרי נמצא שם. בתוך המקורות, בתוך פוסקים מודרניים שכבר התייחסו במפורש למדינת ישראל, וגם באופן התנהלות של החברה היהודית או הקהילה היהודית בימי הביניים, או שורשים במובנים היותר העקרונות הכלליים, כמו שמצויים כבר במקרא ובחזל. אז הדיון הפנימי הזה מתקיים בתוך החברה הדתית עצמה. יש קולות שהם קולות יותר רדיקליים, שבעצם מושכים אל עבר זה שהאידיאל שלנו הוא אידיאל מלוכני, כי זה מה שכתוב בתורה, לכן אנחנו מחכים, אנחנו בעצם מעין ספירה, אנחנו מונים את חולשותיה של הדמוקרטיה המודרנית, כדי שבסוף נוציא את האס ונגיד, הנה, הבאנו את המלך. הוא הפתרון. קצת, אני אומר, אז זה כל שקיים, אני לא נמצא שם. אני חושב שהדמוקרטיה המודרנית היא פתרון, היא לא בעיה. יש לה כמובן את הפגמים והחולשות שלה. אני חושב שהלאומיות זה חלק ממנוע פוליטי חשוב, כוח מצמיח של חברה שמאפשר, מוליד חיוניות בתוכה ברמה הציבורית. אני רוצה להתייחס רגע למה שאמרת אפילו על על המובן הפרטי הזה, שאתה אומר, אני אדם לא לאומי, אני ג'ון לנון. ברמת הפרט, כמובן, בן אדם יכול למקם את עצמו בכל מיני מקומות, וזה לא רק שזה לגיטימי ברמת הפרט, אני יכול לגלות גם כלפי זה אמפתיה, כאדם סקרן שחושב על מודלים שונים של קיום אנושי. אבל צריך להבין את המשמעות הפוליטית של זה, ואת המחיר המוסרי שמשלמים על האמירה הזאת. זאת אומרת, כל הסיפור הפוסט-מודרני, פוקו וכל הזרם המחשבה הזה, מדגיש כל הזמן את הכוח שמופעל כל הזמן
באופן רב-ממדי, מפה לשם, בתוך מערכות פוליטיות. המשיכה לכיוון הלאומי, המשיכה הזאת, היא מפעילה כוח על אנשים שזאת הזהות שלהם. לא רק הסיפור היהודי, בסיפור היהודי זה מובן, בגלל שהאנטי-לאומיות בסיפור היהודי, המחיר שלה הוא שמה שמחכה לנו מאחורי הדלת, יכול להיות תמיד מה שקרה לנו במאה הקודמת, ומה שקרה לנו במשך מאות שנים באירופה, ובארצות האסלאם. אז זה תמיד מה שיכול לחכות לנו שם. אז לכן הסיכון של מדינת ישראל, שהיא לא תתקיים אם היא לא תהיה מדינה לאומית, הסיכון הזה זה מה שמחכה לנו שם. אבל גם ברמה של עמים אחרים, כאשר מנטרלים מהם את היכולת לקיים את הזהות הלאומית שלהם, יש לזה מחיר מוסרי של הפעלת כוח על אנשים ממשיים שככה הם חיים. אז יש בן אדם אומר, אני ברמת הפרט כזה, אפשר להבין את זה, מה כל בן אדם מתמקם בתוך העולם המורכב והמגוון שלנו איפה שהוא רוצה. אבל להביע כעמדה פוליטית, עמדה אנטי-לאומית, היא גם דבר שיש לו מחיר מוסרי, ולא רק אני את נפשי הצלתי. שני דיוקים. יש הבדל בין עמדה לא לאומית לבין עמדה אנטי-לאומית. אני אמרתי, אני אדם לא לאומי, אני לא אנטי, תהיו מה שאתם רוצים. אני אגיד שבתוך המדינה הזו שאנחנו חיים בה, יש לי ולך שני דברים משותפים, וזאת מדינת המינימום, אני לא רוצה יותר ממנה, שפה ואזרחות. כל מה שמעבר לזה, תעשה בקהילה שלך, אני אעשה בקהילות שלי. לא רוצה מעורבות של שום גוף של טופ דאון, ואני אגיד לך איפה זה מפריע לי יותר מכל דבר אחר. זה מרתק לעקוב אחרי האבולוציה של הרעיון של המדינה היהודית, אפילו משנות ה-90 של חוקי היסוד עד ימינו, שהייתה אבולוציה על סטרואידים. מה קרה למושג הזה? אבל צא לרחוב ותשאל את הבן אדם, מה זה להיות יהודי? מה זה אומר? ואלוהים ובסוף אנחנו עם נבחר. מה זה בדיוק עם נבחר? אז השל וסולובייצ'יק יחשבו מחשבות נורא רכות שיש לנו מטענים מוסריים גדולים לתיקון עולם, ומרבית האנשים יגידו אלוהים בחר בנו כי אנחנו יותר טובים, ונלך לפסוק המקראי לתתך עליון. ומכאן נובעת תחושת עליונות מאוד גדולה של רבים ברחוב היהודי הנלהב. ואז אני אשאל שאלה פוליטית, האם תחושת נבחרות יכולה לדור בכפיפה אחת עם דמוקרטיה של בוחרים שכולם שווים? או האם כדי לקיים מדינה יהודית ודמוקרטית, שזה שינוי ממצב הצבירה של אלפי השנים הקודמות, צריך למחוק את יסודות העליונות היהודית, כפי שנמחקו המון דברים במסורות שלנו. אתה דיברת על הסלקציה ועל העבודה עם המקורות ומתוך המקורות. אולי זה הראשון שצריך לעקור אותו כדי לאפשר את נוסחת השוקו וניל. ובלעדיו, היהודית תאכל את הדמוקרטית בסוף. אני חושב שהפסוק שלא לחינם ציטטת אותו, של תתך עליון על כל הגויים, הוא משקף רק אופן אחד מבין שלל אופנים שבו מוצגת ההתייחסות האלוהית לעם ישראל במקרא. שהרי במקום אחד זה מוצג כבחירה, לא כעליונות אלא כבחירה, במקום אחד זה מוצגים בני ישראל כבניו של האל, כבניו הבכורים של האל, כולם בנים והם הבנים הבכורים, במקומות אחרים הם בכלל ההקשר וההצגה של הדברים היא או כרק אתכם ידעתי מכל העמים לכן אפקוד עליכם את כל עוונותיכם, או תיאורים כמו בישעיהו י"ד שבו מתואר עם ישראל כשלישייה עם אשור ומצרים לעתיד לבוא בקרב הארץ כמעשה ידיו וברכתו של האל. זה נכון, אבל עדיין שתצא לרחוב הבן אדם מחובר לקידוש שקיבלנו, בחרת אבותנו, קידשת מכל העמים, והבחירה הזאת יותר מכולם מדברת לאנשים, היא מפעילה מנועים ציבוריים אדירים. זה נכון, אבל מצד שני, במקרה היהודי, דבר ראשון, יש לנו היסטוריה שהיא באמת עם אפיונים ייחודיים. לכל אדם יש היסטוריה עם אפיונים ייחודיים, אבל גם לנו יש היסטוריה עם אפיונים ייחודיים הרבה בולטים. הרבה עמים נבחרים, אנחנו דומים להרבה עמים שחשבו שהם נבחרים.
ואנחנו יודעים שיש עמים שחושבים שהם נבחרים. אני מאוד מתפתה לדבר על הנושא הזה. אני יודע. אני רוצה לעצור את עצמי ולהישאר בתוך הזה. ובוא תישאר על האימות בין עם בחירה לעם בוחר. יהודית ודמוקרטית. כן, זה יפה המדע הזאת. התחלתי לומר שהרבה מאוד אנשים, אני חושב שאתה ואני שותפים לזה, והרבה מאוד מהציבור שותף לזה, שהם יודעים שהשפה הדתית שאותה הם מדברים בקידוש, והם אומרים, קיבלנו אחרת ואותנו קידשת מכל העמים, היא שפה דתית שמשקפת איזשהו מימד של הקיום שלנו, שבו אנחנו מוסרים מדור לדור איזושהי תודעה תרבותית, איזשהו הלך רוח נפשי ותרבותי, אבל היא לא משקפת את מלאות הקיום שלנו. ואנחנו היום בתוך עולם גלובלי, שאנחנו נוסעים בין ארצות שונות, רואים עמים שונים, מבינים שזה לא כל הסיפור, אבל גם מבינים שזה לגמרי חלק מהסיפור שלנו. זה כמו איזו תודעה משפחתית שבן אדם מאוד מאוד נושא אותה איתו, והוא יודע, זה אני וזה חלק ממני, וזה מה שמחיה אותי ומה שמצמיח אותי, ואצלנו ככה עושים. וזה לא סותר את זה, שעם ההתבגרות שלו הוא מבין שיש משפחות אחרות, שגם שם סבבה, ולהם יש סיפורים אחרים. אני רוצה להתווכח, למרות שהבטחתי שאני לא, אבל זה חזק ממני, אוקיי? אם אתה אומר לי ההדיות ברחוב, אני לא דורש ממנו לרדת, לדקדק בשפיצים של האותיות, לא, קוצו של יוד לא צריך לעניין אותו. אבל האינטלקטואלים שעוסקים בזהות היהודית, הם יכולים להיות רבנים, הם יכולים להיות אנשי אקדמיה, פוליטיקאים שעוסקים בחומרים האלו, מתרגמים אותם מהסידור אל הסדר האזרחי, הם מבינים את המילים האלה, הם יודעים במה מדובר. אז כאשר היה חורבן הבית, עשו הסבה מעבודת המקדש לעבודת מקורבנות ללימוד, או מקורבנות לתפילה. עשו כאן מטמורפוזה אמיתית, עשו מערכת הפעלה מחודשת, עשו שדרוג של מערכת ההפעלה. האם צריך בישראל לעשות שינוי של מערכת ההפעלה עם כל הביטויים האלה? כי אלה ביטויים שמישהו לוקח אותם ומיישם אותם בסוף. אי אפשר להגיד, טוב, זה לא באמת, אנחנו לא מתכוונים למילים האלה. אני מקווה שכל מי שהולך לבית כנסת מתכוון לכל מילה שהוא מתפלל. אוי ובואים לו, אז בשביל מה כל המאמץ אם סתם באנו למלמל את זה? תראה, הרבה דברים מהפעולות שאתה עשית בשנים האחרות משקפות את זה שאתה מבין את הציבוריות הישראלית כאילו מתייחסת בצורה ליטרלית, מילולית, אל המינוחים האלה. אני מכבד אותה, כן. כן, אבל המיינסטרים של הימין הישראלי, המיינסטרים של הימין הישראלי, זאת אומרת, האיש המסורתי, הליכודניק, שמסורתי לצורך העניין זה, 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 זה מאפיין של כבוד כלפי המסורת, שותפות כזאת או אחרת בסדרי תפילה או דת יומיומיים עד פעם בשנה ופעמים ספורות בשנה. כל המרחב הזה בהקשר המסורתי שלו, או בהקשר של ההזדהות הלאומית שלו, שגם בתקופות מסוימות ועד היום חלקה מאוד מאוד חילונית. אני מסכים שהיום יותר מחוברת לדעת, אבל בוודאי שהרוויזיוניזם של ז'בוטינסקי היה חילוני בעליל. חילוני ואזרחי מאוד, נכון. אז כל המרחב הזה הוא מרחב שאיננו מפרש בצורה פונדמנטליסטית את היסוד הבחירי. הוא נותן לו מקום כרעיון מצמיח, בן גוריון ראה ברעיון הזה רעיון יסודי של הוא התייחס אל השוביניזם הלאומי שלנו כרעיון מצמיח מפרש שאמור להביא אותנו גם לסגזוג פנימי וגם ליכולת להשפיע כלפי חוץ. זה מה שאמרתי, שמעולם לא היה פה שמאל, כי בן גוריון הוא תורת ימין מסוימת. תראה, כל השילוב הזה של שמאל עם לאומיות זה רעיון שהיה לו, יש לו שורשים אוסטרים, ואפילו בברית המועצות בעצם משלב מסוים היה איזשהו מיזוג עם רעיונות תרבותיים לאומיים מקומיים, והחלוקה לרפובליקות בברית המועצות היה כבוד שם ליסוד הלאומי, היה בעיקר על בסיס לאומי, והם כיבדו את המקום הלאומי ביחד עם הרעיונות הסוציאליסטיים. האוניברסליים לכאורה. כן, אז כאילו הם נתנו איזשהו מקום משני לרעיונות הלאומיים, כך שאין פה חריגות מוחלטת. סך הכל סוציאל דמוקרטיה כבר הפנימה, שהפכה להיות המחליפה של הקומוניזם בגרסתו המרקסיסטית, כבר אימצה איזשהו שילוב עם רעיונות לאומיים, כבאים ביחד עם רעיונות השמאל. אז דווקא עברנו פה עוד מתח של מעבר משמאל
סוציאליסטי לשמאל ליברלי, ששם כבר יש, המתח עם הלאומיות הוא עוד יותר חזק. אבל בן גוריון בכל מקרה כך או כך, בן גוריון ראה ברעיונות הלאומיים, רעיונות מצמיחים, מפרים מבחינה תרבותית עם היותו חילוני מאוד. ובגרסאות שונות, גם שאתה לוקח את זה עד היום אל האזור המסורתי, ואפילו אל חלק ניכר מהציבור הדתי, זה רעיונות שבאים ביחד, הם מקורות סמכות שונים, אנחנו גם רוצים להיות דמוקרטיים, אכפת לנו מזכויות של בני אדם, אנחנו לא רוצים בוודאי את הסבל שלהם, אנחנו במקומות שאנחנו רואים, ואכן קיימים גם מקומות כאלה בתוך המסורת היהודית, מחלוקות או קולות שמייצרים מתח אל מול זכויות פרוט שאנחנו רוצים לראות בימינו, אז אנחנו חיים את המתח הזה ומנסים לתת לו איזשהו פשר ופתרון, ופוסקים גדולים של היהדות הדתית בזמננו אכן נתנו לו פתרונות כאלה. אם לפעמים, כמו בכל תורת משפט, גם ההלכה לפעמים עושה את זה בצורה עקיפה של סיבוב, זאת אומרת, נכון, זה עיקר הדין, אבל אנחנו פה באים בגלל חילול השם, בגלל דרכי שלום, בגלל שלום המלכות, בגלל הדאגה ליהודים ברחבי העולם, ולפעמים באים באופן ישיר ואומרים שבעצם יש, צריך לתת מעמד כזה ואחר של גר תושב, שלכן מאפשר... שבטלו הרצחנים בטלה עגלה ערופה. כן, אז יש דרכים שונות לאיך פוסקי זמננו עושים את זה. מעטים הם אלה שאומרים, לא אכפת לנו מכל זה. האם הם קיימים? התשובה היא קיימים. אכן קיימים. אני חושב שאנחנו נמצאים פה באיזשהו מתח ומאבק על, על, על הסיפור הזה, על דמותה של ההלכה. הוא קיים, הוא קיים, ואני מאלה שמקווים שההלכה לא תלך אל הכיוון הפונדמנטליסטי. אני לא יכול גם להבטיח שאנחנו נמצאים במקום טוב, בהרבה סוגיות. כמו שאמרתי, האליטה התורנית של הציבור הדתי-לאומי מושכת מאוד לכיוון חרדלי, שבעצם את דפוסי החשיבה מאמצת מהציבור החרדי. אותי זה מאוד מדאיג. שתי שאלות שאולי יעטפו את כל הדבר הזה. ראשונה, אתה מסרטט גישה, כמעט הייתי אומר, אוהבת לדואליות היהודית הדמוקרטית, שכמעט זו מעשירה את זו וזו תומכת בזו וזו מאפשרת את זו, ולא היית רוצה רק כזו או רק כזו. ואני שומע. בתוך המציאות הזו אנחנו נמצאים בשליטה ישירה בתוך ישראל וישירה אחרת מחוץ לגבולות ישראל בשטחים על ציבור שלם שהוא לא יהודי ולא מקבל גישה דמוקרטית. האם ייתכן לאורך זמן, לא חשוב כרגע מה הפתרון המדיני, זאת לא הסוגיה שאנחנו מדברים בה, האם לאורך זמן ניתן לקיים דמוקרטיה בריאה כאשר היא משמשת לשלילת זכויות דמוקרטיות של כל כך הרבה המוני אנשים? כי אני אומר, אוקיי, בין אסף לבין אברום, נגיע לאיזון בין האזרחי האוניברסלי לבין הדתי, תורני, תרבותי. אנחנו נמצא את נקודת האמצע בינינו, אבל מה עם 6-7 מיליון אחרים שהם לא בשיחה הזאת בכלל? איך הדמוקרטיה משתמרת שם? איך היהדות מתפתחת כלפיהם? טוב, אני חושב שהדברים האלה הם דברים פתרון אליהם ניתן בהיסטוריה במשך תהליכים ארוכים מאוד. זה לא קורה ביום אחד. אני חושב שבעצם, אני לא יכול גם אנחנו נמצאים בכל מיני רגעים שאני לא יודע לאן יקחו אותנו, אבל... אתה מתכוון למה שקורה ברחוב היום? כן, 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 ותהליכים שאני לא יודע מה יקרה, לא מה יקרה ביהודה ושומרון, ולא מה יקרה בתוך ערבי ישראל. אני לא יודע לאן כל זה ילך. אני רק אומר שיש תרחיש שהוא גם מגמה קיימת בין המגמות של ישראליזציה של ערבי ישראל. יש גם תהליך כזה. והתהליך הזה, וזה לפחות העמדה שאני מנסה, גם כתבתי בכיוונים האלה. אני חושב שההתנהלות של ערבי ישראל, אני עכשיו מדבר, צריכה, או לפחות המדיניות שהמדינה צריכה לקדם ביחס לעניין הזה, היא להבין שבעצם ההזדהות שלהם המדינה יכולה להתעצם יותר ממה שהיא היום, בלי לאמץ את כל הסיפור של המעטפת הציונית שהיא מכפיל עוצמה שאסור לוותר עליו בתוך השמאלה ובתוך המדיניות של מדינת ישראל. עכשיו אני חושב שהדגם, הכי ברור של הסיפור הזה, הוא הדגם של מה שהיו יהודים בתוך העולם המערבי לפני השואה. שלא לומר, חלקו גם כיום.
זאת אומרת, יהודי בריטי, די ישראלי, שזה מוצא יהודי, אבל, אבל גם כל פוליטיקאי יהודי שהוא נמצא בבריטניה, הוא יודע שזאת מדינה נוצרית, הוא יודע שהמלך הוא ראש הכנסייה האנגליקנית, יש צימוד מאוד קרוב בין דת למדינה, יש צלב על הדגל, הוא מבין ש-God save the king שנאמר בתוך ההמנון, זה לא בדיוק הגוד שלו, ואף על פי כן, הוא פטריוט בריטי ואנגלי, והוא חי בתוך המתח הזה. זאת אומרת, שיש קהילה שהיא לא חלק מקהילת הרוב הלאומית, והיא מקבלת את דינה דמלכותה כדינה, וההתנהגויות צריכות להיות בהתאם, גם של הרוב עליהם וגם שלהם אלי סמלי הרוב. אז כמובן זה לא רק דינה דמלכותא דינה בין איזושהי השלמה עם מציאות קיימת, זה הזדהות עמוקה שיצרה אצל יהודים בכל רחבי העולם, יהודים צרפתים היום ואז, יהודים בריטים היום ואז, תודעת השתייכות עמוקה מאוד אל הקהילה, שהם יודעים שבאיזשהו מובן דתי שונה מהם. אתני, הם לא שם עד הסוף. וכדי להימנע מטעויות שקהילות מהסוג הזה עשו כלפי מיעוטים בקרבן, כי זה לא קרה רק כלפי יהודים, כלומר, גם קתולים ופרוטסטנטים, היו להם בעיות של הכלה משותפת, איזה תיקונים צריכים לעשות ברוח הישראלית של היום כדי לקבל את ה-20% האלה כשווים? כי היום יש דחייה מהממשלתי ועד האנושי ברחוב. הרי אנחנו נמצאים בתקופה של פוליטיקה של חרדות מאוד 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 נוכחת, זאת אומרת החרדה מפני מדינת ההלכה, שבכלל הרוב הדתי פה כשהוא יש ממנו עכשיו, ממנו חרדים עם הדמוגרפיה וכו', לזה סיפורים של הרבה עשרות שנים קדימה, זה לא משהו שהולך לקרות תוך 20 שנה לפי שום תחזית דמוגרפית, אבל אנחנו חיים בתוך הפוליטיקה של החרדה הזאת, מה יהיה כשתהיה פה המדינת ההלכה ויכפו. אז אני חושב, לפחות זאת עמדתי, שהסיפור של היהודי צריך להיות זה שמייצג את הסיפור הלאומי ולא את הסיפור ההלכתי. זאת אומרת, כפייה של, אני חושב שמעטים, כמו שאמרתי, בזה פתחנו, הערכנו בזה, כי זה לא, וכבר הצטערתי על זה שהערכנו בזה בפתיחה, אבל אני אומר, שוב, אני חוזר בכל זאת למה זה היה חשוב, כי לומר, החרדים לא נמצאים במקום הזה שהכפייה אל הפרט היא חלק מהזהות שלהם, הם בעיקר דואגים לחזק, לבסס ולתקצב את הקהילות שלהם, ולשמור על איזושהי פרסיה כללית שהמדינה לא תעשה דברים מסוימים בשבת, כדי לשמור על איזשהו צביון כללי. לא בדאגה מה בן אדם יעשה בתוך הבית שלו בשבת. וגם חלק ניכר מאוד מהציבור הדתי-לאומי נמצא במקומות האלה, שאין לו שום, ובוודאי אני נמצא שם, שאין לו חתירה לשום כפייה פרטית. ברמה של האפיון הציבורי, של האופי הציבורי, יש צורך, אני חושב שהשבת היא נכס לאומי. אנחנו מדברים אבל עכשיו על הערבי, המוסלמי והנוצרי, המיעוט. איך להימנע מזה שחברת רוב אתנו-לאומית תתנהג התנהגויות לא הולמות כלפי המיעוט שלה, כדי לאפשר להם להיות יהודי בריטניה או יהודי אמריקה. בסופו של דבר, אפילו חוק הלאום שנודע בחוגי השמאל לשמצה, אין בו באמת איזושהי כפייה מעבר לרמת ההסמלה ולכמה שאלות בסיסיות של מדיניות מאוד מאוד כללית. מדיניות כללית. אז אם לא מקבלים את, את חוקי ההגירה, את חוק השבות, חוקי ההתאזרחות וכן הלאה, לא מקבלים מילים אותם מכל וחול, לא מדבר על תיקונים כאלה ואחרים לעשות בתוכם, אז אנחנו באמת נמצאים. כי באנגליה שתיארת, אין הגבלה שרק אנגלי יכול, רק אנגליקני יכול להגיר לאנגליה. פה אתה לא מאפשר למיעוט הפלסטיני לבני משפחתו להתאחד איתו. נכון, אבל מצד אחד, כפי שכתבו, אתה אוחז את המקל משני קצותיו. כפי שכתבו רובינשטיין ויעקובסון בספר שלהם, ישראל ומשפחת העמים, שבו הם בוחנים בדיוק את חוקי השבות שקיימים במדינות אחרות, אז אכן כן קיימים חוקי שבות גם במדינות אחרות מצד אחד. מצד שני, אי אפשר להתעלם מהאפיון שלנו אל מול הערבים, שאנחנו איתם באימות לאומי מאוד מאוד חריף שלא תם. ובתוך האימות הלאומי שלא תם, אתה רוצה שה-20% שבתוך ישראל ינהגו מנהג יהודי בריטניה? ומה אתה רוצה עם אלה שאין להם מעמד אזרחי מלא בשטחים הכבושים? שמה יקרה איתם? זה שאלה באמת שחוזרת אל השאלה הביטחונית אסטרטגית. לא, אני שואל, אני לא, זה לא. לא, היא חייבת ללכת לשם. אני שואל, אני אומר מה החזון שלי לגבי העניין הזה. רק בתוך התבנית של יהודית דמוקרטית,
אני, הפתרון, זה לא דיון מדיני עכשיו, זה שיחה אחרת. אני אומר, מדינה יהודית דמוקרטית ששולטת על מיליוני אנשים בצורה מאוד יהודית אבל מאוד לא דמוקרטית, מה זה עושה למשוואות שלך? זאת השאלה שלי. דבר ראשון, כל הכבוד שאתה נשאר נאמן לתמה שלנו פה, כן, יהודית ודמוקרטית, השיחה, ולא גולש לשם. השיחה תתפרע. אבל אי אפשר, אני חושב שאי אפשר לנתק בסופו של דבר בין הדברים, זאת אומרת, להכניס את השאלה, זה להכניס את ההקשר הזה, והוא אכן קיים שם, ואי אפשר להתעלם ממנו. ישראל כבר שולטת באוכלוסייה של מיליוני אזרחים בלי אזרחות, במשך למעלה מ-50 שנה, זה נתון יסוד, רוב שנותיה של מדינת ישראל, אי אפשר להתעלם ממנו. אכן זה המצב. יש לו הקשר. הוא בר קיימא? האם הוא בר קיימא? האם ייתכן שייקח עוד תהליך ארוך עד שנצא ממנו? אני כמעט לא יכול להגיד שאני רואה אפשרות אחרת. עכשיו ריאלית, עזוב דעתי. עזוב את דעתי. אני חושב שאין אפשרות ריאלית שזה ייגמר מהר. זה לא הולך להיגמר מהר. עד רבה, התהליכים הכלליים של הנסיבות שיצרו איזשהו אפשרות לפיוס עם העולם הערבי הרחב בשנים האלה, מאפשרות צמיחה של יציאה הדרגתית מתוך המצב הזה אל מצבים יותר מעודנים. אני לא בטוח שהם יוכלו לייצר שוויון מלא. יכול להיות שהם יוכלו לקדם אל אוטונומיה הרבה יותר נרחבת של החלקים העיקריים של הציבור הערבי ביהודה ושומרון. אגב, צריך לזכור, גם לפי הסכם ג'נבה, היה פירוז של המדינה הפלסטינית. זאת אומרת, היה איזושהי התערבות בסוגיות חוץ וביטחון הולך, של המדינה אתה הזאת. אתה הולך למקום שהוא מרתק אותי ואני מעורב בו, אבל הוא לא מעניין אותי. כרגע. בשיחה הזו, כן. ברור. אני שואל, בתוך הפורמולה היהודית הדמוקרטית של החברות שלי אסף, האם אתה מרגיש שהמציאות הזו מחרסמת לך, או ביהודיות שאתה קמה אליה ועמל עליה, או בדמוקרטיות שאתה מחויב לה, או שזה שם וזה לא עושה כלום, זה גידול שפיר. האם זה מחרסם? זה יש פה פגם ביסוד הדמוקרטי, בגלל שישראל שולטת על מיליוני אזרחים שאין להם זכויות אזרח מלאות. זה פגם ביסוד הדמוקרטי של מדינת ישראל. מצד שני, לטו ולמוטב, זה גם לא אזור שכרגע ישראל השליטה בו את ריבונותה. אז כרגע אנחנו נמצאים שם בסוג של שלטון צבאי. זה משפטית, זה המצב. אז אנחנו נמצאים, מושכים באיזשהו מצב, שהוא מצב ביניים, אנחנו הופכים אותו למעין מצב קבע למחצה או מצב ביניים מתמשך, ועם זה אנחנו חיים. זה האפיון של מדינת ישראל כיום. אי אפשר להתעלם מזה. זה האפיון. האם זה פגם ביסוד הדמוקרטי שלה? כן. האם גם ביהודי? תלוי איך ננסח את היהודי. שלך. אומר כך, ביסוד היהודי שלי, כן, מכיוון שאני לא רוצה שיהיו פה אזרחים סוג ב' מדינת ישראל, גם מהמקום היהודי שלי. אני לא רוצה את זה, לא רק במקום הדמוקרטי שלי, גם באופנים שבו אני מבין את הזהות היהודית שלי ואת המהפכה האברהמית שבה התחלנו בעולם, זה חלק מהסיפור הזה. אז אני רואה בזה בעיה, אבל אני לא מושלם כבן אדם פרטי, והמדינה איננה מושלמת. יש לה תנאי יסוד שאפשר לדון עליהם בהקשר רחב גם אם לא נסכים עליו, אבל זה האופן שבו אני מבין, אנחנו בתוך הסיטואציה הזאת כרגע, לא קל לצאת ממנה. והדרך לצאת ממנה היא ביכולת לחלק את הבעיה למרכיביה. אני חושב שסיפוח של שטחי C ומתן אזרחות מלאה למי שירצה הוא סוג של פתרון על חלק מהשטח והאזרחים שבתוכו, ולעומת זאת החתירה לאוטונומיה מורחבת, אם כי לא מדינה, בתוך אזורי השטחים האחרים ביהודה ושומרון, הם סוג של הליכה לדרך נכונה עם קבוצות אוכלוסייה אחרות, כמתווה כללי. אני מחייך לא רוצים משום שזה נפלא. אתה אינטלקטואל בהווה ואני פוליטיקאי לשעבר, ואני לא רוצה להיכנס איתך לשיחה הפוליטית, ואתה לא מוכן לתת לי את התוכן האינטלקטואלי ברגע הזה, על הנקודה הזו. אבל אתה שואל אותי על יהודה ושומרון. לא, אני שואל אותך על, יש לך מסגרת על שקוראים לה יהודית ודמוקרטית, שאתה אומר שאתה חי, אתה לא אומר, אתה העדת כאן את החיים שלך בתוך המתח שביניהם, חלק קשה מאוד, חלק מפרה בצורה בלתי רגילה, ואני מנסה לבדוק מה מאתגר את החיים שם במתח הזה, בתהום הזאת. אמרנו, החרדים עזבו את זה, ברחו מאחריות, עברו מה ג'ון לנוני, עזב את זה לכיוון אחר לגמרי, אבל אסף נשאר שם.
ואז אני אומר, אוקיי, יש כאן יסוד אחד בתוך ישראל, אתה אומר יהודי אנגליה, הערבים, אלה אבל שמחוץ לישראל, אני תוהה רק מה זה עושה לסטרוקטורות שלך. ואתה אומר, זה קשה, זה בעייתי. בסדר, לא אכפת לי עכשיו הפתרון. ואני אומר, אני אומר, אני מחלק את זה. אני אכן מחלק את זה בתקווה שלי, שחלק יוכלו להיות, להפוך להיות ערביי ישראל, וחלק יכול להיות שלא יגיעו להתנהלות עצמאית מלאה, אבל יתנהלו באיזושהי עצמאות חלקית, ויש הרבה פגמים בדמוקרטיות במערב. זה לא שבכל, זה לא שהדמוקרטיות, כמו שפתחתי בזה, שהדמוקרטיות הם לא איזה דגמים אידיאליים. הדמוקרטיות הריאליות, יש בהם הרבה פגמים. הרי החלוקה של המדדים הגדולים, מדדי הדמוקרטיה של האקונומיסט או של הפרידם האוס, הם בדרך כלל עושים ארבעה, חלוקה לארבעה שלבים וכן, או משהו מעין זה, ולפיו מודדים כל מיני מדדים של חופש עיתונות, של חופש מחאה, של בתי משפט ושל בחירות סדירות ומתקיימות וחילופי שלטון רק לא באמצעות מלחמות אלא אזרחים ומרידות אלא באמצעות בחירות. אז יש הרבה מדדים ומתוכם גוזרים צורות שונות. מדינות מאוד מכובדות במערב לא נמצאות ב-A אלא ב-B ולפעמים ב-C בתוך הדירוגים האלה. ואנחנו היהודית הדמוקרטית? ואנחנו נמצאים. לא לשיטתך, א', ב', ג'. היום? היום? הרגע. לא, הרגע, זה לא לשיטתי, אני פשוט לא זוכר כרגע איפה האקונומוס ממקם אותנו. לא, אבל הרגע, לשיטתך, תן לי עוד. אז ברמה הדמוקרטית יש לנו פגמים. אז אנחנו נמצאים. בקבצה ג'? אנחנו בקבצה ב', אני חושב. אני משאיר אותנו בב'. בקבצה ב', עדיין. אוקיי, שאלה אחרונה. המון מהמחקרים שלנו, לא המון, ראיתי הרבה מהכתיבה שלך שעוסקת גם בהשוואות וגם במעברים שבין הלאומיות היהודית הפרה-מודרנית לבין הלאומיות היהודית בת ימינו או בת זמננו. ואני מתבונן על היהודית של היהודית הדמוקרטית. ואני אומר, היהדות ההיסטורית, יהדות אפילו אבא שלי, עזוב סבא וסבא, אבא שלי נולד ב-1909 בדרזדן, זאת אומרת, הוא בתוך סדר העולם של המאה ה-19. המאה ה-19 הארוכה. הארוכה, הובסבאום. נכון? זה אריק הובסבאום, המאה הארוכה, שנגמרת בעצם ב-1914, זה הארגומנט שלו. היהדות שלהם הייתה משהו של תוכן, של מהות פנימית, של רוחניות, של מחויבות עצומה למשהו קיומי מאוד אבסטרקטי. והיום אנחנו טוענים, אנחנו ממשיכים את העם היהודי ההיסטורי, אבל זה לא נכון, כי היהודיות של ישראל היא קידוש של מסגרות ולא של תוכן. זה יכול להיות רבנות, שפה, ימי חג, הכל רק בצד הפורמלי, ואין כמעט עיסוק ב מימד היהודי לאומי מהצד התכני המהותי העמוק שלו. אני אומר כמעט, כי יש כמובן נגיעות ויש דברים, אבל הסך הכל במעבר מהפרה-מודרני למודרני, הפרה-מודרני יותר סקסי מבחינת משהו מייצג של תנועה תרבותית משמעותית שאליה בני אדם רוצים להשתייך. אני חושב שזה מאוד משתנה בין קהילות שונות בתוך החברה היהודית בישראל. זאת אומרת, אני, שאני חי בתוך קהילה דתית, אני מתקשה להתחבר לאמירות האלה על זה שהיהדות היא לא אצל האנשים, בתוך הקהילה, משהו מאוד נוכח, מכונן, יסודי, יומיומי, שכולל פרקטיקות אישיות וקהילתיות אינטנסיביות. מדינתית. בסדר? אז כאילו, אז מדינתית. אני אומר, רגע, אז אני אומר, זה כך קיים בתוך הקהילה הדתית. אני חושב שיש שם חסר בתוך הקהילה הדתית, בקשב שלה, באופן כללי, נדבר עכשיו במגמות על, בקשב שלה להתחדשות, למגמות, לתנועות שקיימות בעולם, שבעצם מולידות אפשרויות אנושיות, חדשות, טובות יותר, בחלק מהמקרים, מאפשרות סדרי חיים חדשים, בחלק מהמקרים. אז חברה דתית ושמרנית מעצם טבעה פחות קשובה לזרימה של ההזדמנויות האלה. ומצד שני, היהדות של מי שמאוד מחובר אל התנועות והמגמות האלה, אז כמו שאמרת, היא הרבה יותר אמורפית, כללית, השתייכות זהותית כללית, והרבה פחות יומיומית, חיה, אינטנסיבית ברמה האישית והקהילתית.
אני מאוד מקווה, ובעצם המעמד שלי הוא לנסות להצליח לייצר איזושהי שיחה בין התנועות האלה, כדי שבסופו של דבר יצמח מזה משהו שבעצם יאפשר את אותו מהמתח הזה שבין התנועות הכלליות האוניברסליות המערביות, שהרבה מהם הושפעו בעצמה מתוך היהדות ההיסטורית בצורות כאלה ואחרות, יוכלו להתכתב עם אותה תודעת שייכות עמוקה שיש למי שמשמרים את האנרגיות האלה בתוך החברה הישראלית, ויצא מזה משהו טוב. האם זה חלק? האם תנועות היסטוריות כאלה יש להם איזה רגע מכונן של פתרון? אני ממש לא חושב שזה הולך להיות בצורה כזאת. אבל יש לזכור, וזה אני אומר, כיוון שנתתי לנו ציון בי כדמוקרטיה, והקבצה ב' אתה צריך להגיד, מדינת ישראל באופן כללי, בתור חברה עם עתיד מסגשג, היא די בהקבצה א', זאת אומרת יש פה, ואני לא אומר, החורף האחרון מאתגר מאוד את המחשבות שלי בזה, אני נורא מבולבל, אני מודה לרגע, אני נורא מבולבל מהחורף האחרון. אז אני שם אותו בסוגריים ותן לי להמשיך לחשוב עליו גם מעבר לפודקאסט הזה. אבל לפני החורף האחרון, אנחנו חברה מאוד חזקה, לכידה, עם הרבה מחלוקות, אבל כשתקלים במבט השוואתי, תמיד לחברה יש מחלוקות, כמו שלבני אדם יש מתחים. אבל לחברה חזקה כלכלית עם עתיד מאוד מאוד חזק מבחינת היכולת הצמיחה שלה. לפני האופטימיזם הזה, נגענו בגרעונות הדמוקרטיים, ולכן שמנו את עצמנו בהקבצה ב', כלומר אתה בב', אני בג'. עכשיו לגבי הגרעון הדפיציט היהודי, באיזה הקבצה אנחנו פה ביחס או לחלום או לפוטנציאל שיכול להיות לדבר הזה שנקרא יהודית? אני מודה שאני מהלך ביומיום בתחושה שאנחנו בזה, גם זה, אני לא יודע אם להגיד אם ב' או ג', זאת אומרת, יש פה גירעון, זאת אומרת, מה המשמעות של הגירעון? המשמעות של הגירעון, אני תמיד רואה את הרמן כהן מול עיניי, את הייצוג של הליברלי, היהודי הליברלי, הלא לאומי, שאמר לציונים, לרוזנצווייג ברגע שהוא חשד אותו בציונות, ולבובר כשהוא הציוני, הוא אמר להם, אתם צריך להיזהר מהברנשים האלה של הציונות, כי הם יהפכו את היהדות לעוד אלבניה. זאת אומרת, יהפכו אותנו לעוד איזה מוסד פוליטי בזנב של אירופה, שמשהו יהודי היום, זאת אומרת, בשביל הרמן כהן, החילוני הליברל, הוא תודעה של איזשהו ערך מוסף אינטלקטואלי, מוסרי ורוחני של היהודי שמסתובב איתו בעולם, ובשמו פועל לקדם צדק ואחווה ושלום בעולם ורוחניות. את כל זה אנחנו ממירים במוסדות פוליטיים. אז האם יש לנו תשובה טובה כחברה ישראלית להרמן כהן? אני לא בטוח. אכן באזורים היותר חילוניים של החברה הישראלית, אכן התודעה היהודית ביצעה את האמרה הזאת. האם לחלוטין? לא. האם יש איזשהו סנטימנט של תקווה סמויה וגלויה שבא לידי ביטוי בכל מיני מוסדות וארגונים ותנועות ורצון ומכינות וארגונים? כן, זה קיים שם. האם יש לנו עוד דרך ארוכה לעשות גם בעניין הזה? כן. אני מחייך, כי בדרך כלל כשהילדים בקבצה בית ג' קוראים להורים, נכון? אני לא יודע למי צריך לקרוא, אבל אני מאוד מאוד שמח על השיחה הזאת, כי זאת הייתה שיחה שהרגשתי בה יסוד הורי. זאת אומרת, של איזושהי אחריות של המשוחח, של אסף, ובהקשר הזה שנינו, למשהו שהוא יותר מאשר רק אנחנו. כלומר, איזושהי אחריות שהמפעל הזה, עם כל חילוקי הדעות, ויש בינינו חילוקי דעות עמוקים, מאוד מאוד גדולים, אם הוא יכול להתקדם לאיזשהו מקום, הוא יכול להתקדם על הפלטפורמה של השיחה, של הבירור. ואני מודה לך על הכנות בדברים. אז אני מודה לך גם על השיחה. אני חושב, אני מנסה לחשוב תוך כדי, אני חושב שבאיזשהו מקום, הדברים שאני אומר, הם מאוד לא חדשים לך. הם מאוד לא חדשים לך, כי מהמקום שבאת ממנו, נכון. ברמה הקהילתית, אבל הם גם המקומות שבאת מהם, אני חושב, בחלק ניכר מחייך, שהחזקת בצורה כזאת ואחרת, בעמדות האלה, בתוך המתח הזה, הניסיון להחזיק אותו ולצמוח מתוכו. כך שאני חושב שזה איזושהי מראה שאני מציב בפניך למה שהיית
אתמול במובן הרחב, תוך ניסיון לומר, לקרוא לך או למי שנמצא על המתח הזה שבין להיות אברום של אתמול ואברום של היום, לקרוא ולומר, תצטרפו איתנו למאבק על זהותה של ישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית, ואל תעשו את הצעד ללכת אל המקום הפוסט-לאומי. זה צעד אחד מאוד מעניין. הצד השני אומר, אני מציב לך מראה ואומר לך איפה אתה תהיה עוד 25 שנה, אז ייקח לך רק זמן להגיע לשם, אם עוסקים במשחק המראות. אבל אני אגיד לך שאני באופן אישי לא השתניתי במילימטר מיום שעמדתי על דעתי. אני הייתי ילד קטן, התפללנו בבית הכנסת ישורון, האיש הכי חשוב שהיה לי באולם התפילה, היו שני אנשים חשובים, דני נוימן ששיחק בביתר, וישעיהו ליבוביץ'. ואני מיום שעמדתי על דעתי, אני רוצה הפרדה בין דת ומדינה וסוף לכיבוש. לא השתניתי במילימטר. ישראל השתנתה באלף קילומטר בהקשר, בשני ההקשרים האלה. אני באותו מקום. עכשיו השאלה, מי בסוף בעולם העגול הזה, מי יגיע למי? אז אני אגיד לך איפה השתנית. השתנית בזה שהמאבק שלך על העמדות האלה לפני 40 שנה, אני חושב שהוא היה מהמקום של מחויבות עמוקה על הסיפור הלאומי הישראלי, ומתוכו להיאבק על העמדות האלה. והמקום שאתה נמצא, לפחות חלק מההתבטאויות שלך לאורך השנים האחרונות, מייצגות את העמידה, את האמירה, שאולי מתוך ייאוש, אולי מתוך חוסר תוחלת במאבק שלא מוביל לשום מקום, אבל בסופו של דבר הציבו אותך לפחות בחלק מהאמירות האלה, במקום שבו אתה אומר, למה זה אנוכי, זה לא מוביל לשום מקום, זה מיואש. הפודקאסט הזה הם לא אלה הם חיי, אבל אני אגיד לך בעדינות מרובה, בכל תחנה בחיים שלי ניסיתי להציב אלטרנטיבה. כשהצעתי למפלגת העבודה ב-92 הפרדה בין דת ומדינה, היא נבהלה עד אם כן נשמתה. אבל אם היו מקבלים את זה אז, המציאות דהיום אולי הייתה שונה. וכשהייתי אחד מראשוני והמחויבים ביותר למאבק למען שתי מדינות, האמנתי שזה אכן הפתרון. אבל כאשר האלטרנטיבה לא עובדת, אני לא נשאר נעוץ במאה ה-18 וחדש אסור מהתורה, ואני חייב להישאר באותו מקום. הכלים הפוליטיים והכלים התקשורתיים שלי השתנו, התכנים שלי הם אותם תכנים. אני נמצא באותו מקום. אני רק משתמש בכלים אחרים. אבל זאת אולי הזמנה לשיחה הבאה. כן, אז בדיוק. אז גם אני מתוך הערכה לאיפוק שאתה שמרת אל מול התמה המרכזית של השיחה שלנו, אז לא נמשוך את הדברים גם לכיוונים האחרים, אז אני גם מאוד מודה לך. ממש ממש תודה.